אתה יודע, אמיל, הגעתי למסקנה שכשהלב מתרחב, מימד הזמן מתרחב, והכוח והאנרגיות מתרחבות. זה כמו שכשיש לך ילד אחד, קודם כל כשאתה רווק, אתה אומר, איך אני אמצא זמן לטפל בילד? עכשיו, גם ככה אני עסוק. נולד ילד אחד, הפלא ופלא, נכון. אתה אוהב אותו, אתה יודע שיש לו איזו חשיבות וערך ואהבה, ואתה מוצא את הזמן. ייוולד עוד ילד, אתה תצליח גם לחלק את הזמן בין שניהם. וייוולד עוד ילד, וככה זה המיזמים והנתינה, באמת, קודם כל אני מרגישה שאני לא נותנת, שאני רק באמת, שאני מקבלת. משמעות. אני מאמינה שאין דבר כזה אושר בחיים. יש משמעות. אם יש לך משמעות ושייכות, אתה מאושר. תמצא את זה, מצאת אושר. אושר ככה לא מסתובב פה. כן, לצא את אז כשאתה מוצא את העניין ואת המשמעות, ואתה כל כולך בתוך זה, אני לא יודעת איך, אבל מימד הזמן מתרחב, אתה מוצא את הזמן, מוצא את הכוחות, ותודה לאל, אני תמיד מודה לאל, כי באמת צריך כוחות. זה לא פשוט. ואני חושבת שזה בא מהלב. תמיד. המשכורת לא עושה את האנרגיה. ממש לא. את העניין של התודות, ולהרגיש שאת כן, זה מה שעושה את לגמרי.